שביעי באוקטובר, התחילה המלחמה בכל הבלגן. אמר אבא, אני חייב לגייס. חייב לגייס, ממש לא יעזור בלי. זה המולדת שלי, זה המדינה שלי. אני חייב, חייב. נשבע לך, מאז המלחמה, הוא לא חזר הביתה, אולי 3-4 פעמים. כל הזמן הוא אומר לי, אמא, אמא, תכיני לי אוכל, אני ועוד 10 חיילים. באים החיילים הביתה פה, אמרתי להם, זה הבית שלכם. זה המולדת שלכם, אנחנו כולנו צריכים להיות מגובשים ביחד, וזה... אומר לי, אבא, אני לא... אני חוזר הביתה עד ש... עד שהחטוף האחרון חוזר. לא חוזר. לא יאומן. לא יאומן. ילד למופת, ממש למופת. אנחנו מבקשים, אנחנו רוצים שלום. באמת שאנחנו רוצים שלום, אנחנו זוכרים שלום. מה לעשות? יעני, לקחו פרח, ואני מאוד גאה בילד הזה. זה גיבור ישראל. יעני, כל המדינה הייתה פה. אחמד היה נשמה טהורה, ואני מבקש להנציח אותו. הוא כל הזמן האמין באחדות בעם. אם המלחמה הזאת עשתה משהו, ואנחנו יודעים באוקטובר, אוקטובר הוא חודש הנחישות, הוא חודש הגבורה. אתה נולדת באוקטובר, אתה יודע מה זה. אני חשבתי אולי שבאמת אנחנו ננציח אותו בצורה הכי טובה כשאנחנו עושים פרס ראש הממשלה למחקר פורץ דרך בחיים המשותפים, הדברים שאחמד, זה על שם אחמד, שכל החוקרים הכי טובים בכל האוניברסיטה, וזה יהפוך לשדה מחקרי. מחקר על החיים משותפים, על השותפות גורל. אחמד האמין בזה. אחמד לא רק האמין בזה, אחמד גם שילם את זה בחייו. על האחדות בעם, כשאנחנו נפגשים, אנחנו רואים גם יהודים, גם ערבים, גם חילונים, גם דתיים, חופשיים, כולם אחד. אם משהו, הדור הצעיר הזה, שכולם הבינו משהו, כנראה שאנחנו המבוגרים לא הבנו. זה אפשרי, שכולם ביחד, הסולידריות והמעורבות החברתית שאחמד באמת האמין בה, אנחנו רואים אותה עכשיו ובכל השבועיים האחרונים. יש תופעה מאוד מעניינת, שהציבור, אני תמיד אומר, יש לו חושים מאוד מחודדים, ואף פי שלא הכירו את אחמד, הכירו, ראו תמונה או שמעו איזה משפט, או איזה קולטים. קולטים מיד. קולטים בגלל זה כל עם ישראל בא הנה. כל עם ישראל פה, ואני גאה בהם. כל אזרחי ישראל בא הנה. נכון, נכון. תאמין לי. ואני רוצה להגיד לך, זה משקף באמת דבר מאוד עמוק שקרה פה. קרה משהו. נכון. והאחווה הזאת, והשותפות הזאת, שאנחנו יודעים שאנחנו נלחמים על הבית של כולנו. על בית של כולנו, נכון. ואנשים נפלו. אחמד נפל על הבית של כולנו, הוא אומר את זה גם. נכון. הוא אומר את זה, הוא אמר את זה, וגם הוא מבטא את זה עוד שהוא בחיים. אני מאוד, קודם כל אני מאוד אבל יחד איתכם על האבדה הזאת. זה אבל לכולם, לכל המדינה. זה אבל לכולם. עם הרעיה ועם הקטנה, מנסורה. מנסורה, הקטנה, הוא קרא לה על שם אמו. עם הסבא. זה אבא שלי. המשפחה והאחים. נכון. אני אבל יחד איתכם, אני יודע מה זה לאבד. אח. נכון. אתה גם איבדת אח, אתה יודע מה זה. ראיתי גם את הוריי. נכון. רגעי גונן. נכון. אבל העם כאן מאוחד מאוד. וזה נקודה של תפנית. ואני חושב שההצעה שלך היא מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. נכון. ואנחנו נרצה, אני חושב שצריך לקדם אותה. נכון. כי יש פה דוגמה ומופת. אני לא אומר את זה סתם מן השפה אל החוץ. אחמד זה דוגמה ומופת. דוגמה, בטח. דוגמה ומופת. אני גם רואה את הרוח, האור הזה שקרן ממנו. אור, אור, ממש אור. בן אדם לוחמני, ממש לוחמני, אשכרה. אור, נפש טובה, נשמה טובה. באמת, נפש טובה, באמת. ואני... הוא חושב שאני קצת תגמלב, לא היה כמו שתיים. כן.
לא היה. הבדואים כולם ביחד. אני הייתי גם בלחימה ברעים. אחד, הייתי בגצר, אתה יודע? ודיברתי שם. ואחד הקצינים הבדואים סיפר לי... כן, ראינו אותך. כן. מה הוא סיפר לי? הוא אמר לי, אני, הוא בא ישר, הוא אומר, בדרך לעוטף, אני רואה אישה. הרופאה, הוא אמר. מול זה אנחנו נלחמים, כך הוא אמר. מול זה אנחנו נלחמים. מול זה אנחנו נלחמים, אנחנו נלחמים יחד. יחד, נכון. יחד, יחד. והיחד הזה צריך לבוא לידי ביטוי עכשיו, בעוצמה הרבה יותר גדולה. אני מקווה... אתה יודע למי יש תרומה גדולה? לגיבורים כמו אחמד. נכון. כי זה משפיע על כל הציבור, כל הציבור, כולם. חודר ללב, מיד. כל העם מדבר על אחמד, ואני מקווה שהמוות של אחמד תאחד אותנו יותר, יראו כמה אנשים היו פה, ראש הממשלה בעצמו הגיע לפה, והתגרו מאחמד. וכולם יתגבשו, וכולם יתגייסו, וכולם יהיו ביחד. נשאל. וצריך לשמור אחד על השני. אנחנו חיים במדינה אחת. יש לנו רק מדינה אחת, וצריכים לשמור עליה. אחרת, אם לא נשמור על המדינה הזאת, זה עוול פשוט. המדינה זה יהלום. זה גן עדן. וזה יהלום גם שיהיה עם שלום. נכון. אבל בלי המפלצות. נכון, נכון, נכון. זה יהיה. ואני רוצה להודות לכם, רוצה להודות לך. תודה רבה, תודה רבה. ולאמא. תודה רבה. עוברת יגון גדול, אני רואה. נכון. אמא, תאמין לי, שלושה ימים מסכנה, היא לא, תאושי שם. רק היום, ברוך השם, קצת תאושי שם קצת. ממש הייתה בעולם אחר. כן, אני רוצה לתת לך מכתב, גם לך וגם למשפחה כולה. תודה רבה, תודה רבה. ולנכדה ולכולכם. תודה רבה. לכל הלב. תודה רבה, תודה רבה.